אומרת הגמרא, לעם ישיחה פרשת אבשלום ושעד גוג ומגוג, אלא אם יאמר לך אדם כלום יש עבד שמורד ברבו, אף אתה אמור לו כלום יש בן שמורד באביו. תכונת מלחמת גוג ומגוג, לפי המגוג במזמור למה רגשו, היא כי התעוררו עמים רבים להתקומם על אורן של ישראל ודעותיהם. שיסוד הכל הוא דעת האלוהים שישרישו ישראל ויראו בה את כל העולם כולו על השם ועל משיחו. זאת אומרת, מלחמת גוג ומגוג, כשהעמים הם מתעוררים להתקומם על עם ישראל, היא בעצם מלחמה שמתחילה מהנקודה האידיאולוגית שיש לנו את מה שעם ישראל מפרסמים בעולם, יש את האמת שעם ישראל חיים, ויש את ההתנגדות לאמת הזאת, כן? יש את הרע שמנסה לקלקל את ההופעה של האמת הזאת במציאות, וזה מניע לאותה מלחמה. ובאשר לפי סדר התפתחות האנושית נראה דבר שכבר קנה רעיון הנשגב של דעת השם את לב כל העמים המשכילים. זאת אומרת, אומר הרב, כשאנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של בני האדם, של העולם, אנחנו רואים שבעצם האנושות מאוד התפתחה להשתייך אל האמת הזו, כן? כשאנחנו נסתכל לדוגמה על העמים הקדמונים, העולם העתיק, מה שנקרא. אנחנו נראה שם, יש שם עבודה זרה, ויש שם קלקולים חברתיים של גזל ושוד ושפיכות דמים, וזה דברים של מה בכך, שהחברה מסוגלת לחיות מתוך הדברים הנוראים האלה. אחרי, בעם ישראל, מאז ראשית יצירתו, הוא קורא לעולם לחיות ההפך מהכיוונים המקולקלים הללו. הוא קורא לעולם לחיות מתוך תוכן מוסרי. ואנחנו משווים את העולם העתיק ההוא עם כל קלקוליו יחסית למציאות שלנו היום, אם כי אנחנו לא חיים רגעת גאולה שלמה ובוודאי לא עולם הבא, אבל אנחנו רואים שהעולם הרבה הרבה יותר מתוקן, והרבה הרבה דברים שעם ישראל כבר מאז ומעולם העיר את עיני העולם ביחס אליהם. אז אם כן, כשאתה מסתכל ואתה רואה כמה העולם כבר התפתח מתוך הרעיונות האלו שעם ישראל פרסם, אז מתעוררת השאלה, ואיך תתהפך כחומר הדעה המוסרית הנעלה הזאת עד שנצטרך לזה יד השם גלויה על ידי ישועתן של ישראל? כאמור, התגדלתי והתקדשתי ונודעתי לגויים רבים. זאת אומרת, איך יכול להיות שאחרי כל ההתפתחות שקורית, שהראה בעולם, בכל אופן האנושות תתקומם נגד עם ישראל, נגד הדעות הללו. אז כמו שאמרנו, אם היינו מדברים בעולם העתיק, אז אתה מבין, כי זה עולם שהוא לא מפותח והוא שייך לקלקולים גדולים, אבל עולם שהוא כל כך השתנה ועבר תהליכים של התפתחות מוסרית לטובה, איך יכול להיות שתהיה מלחמה כזאת עד שנצטרך לזה יד השם גלויה על ידי ישועתן של ישראל, כאמור התגדלתי והתגדשתי ונתתי לגויים רבים, כלומר עד כדי שהקדוש ברוך הוא צריך להתערב במהלך הזה של המלחמה הזו כדי לגרום לישועה לעם ישראל, איך יכול להיות שתהיה התנגדות? על כן נאמר לו, כי הרוח משחית הציבור בעמקי האנושיות ברוח האדם, אין לשום לו גבול וסדר, ולפעמים יוצא הכוח המוסרי מסדרו הרגיל הטבעי ופורץ גבוליו, עד שעמים רבים נטעים והולכים בנתיבות לא אור. עד שימצא כוח אלוקים מחזיק ומאיר מחשקים לנצח. כן, לא הציבור, צריך לומר הצבור. כי הרוח משחית הצבור בעמקי האנושיות ברוח האדם. זאת אומרת, הכוונה היא כזו, כל זמן שיש רע שמצוי, גם אם הרע הזה באופן עקרוני הוא לא שולט כבר. ובסך הכל בני אדם הם יחסית כבר מתוקנים מבחינה מוסרית, במידה לא מבוטלת. אבל הרע הזה הוא עדיין מקנן בעומק נפש האדם. וכיוון שהוא קיים שם, אנחנו לא יכולים לדעת מתי הוא יתפרץ ואיך הוא יתפרץ. כן, בסופו של דבר, כל זמן שהרע הזה קיים, הוא יכול להיות כל מיני תהליכים שיגרמו לו להתפרץ החוצה. כן, עד שצריך, כן, את ההתערבות האלוקית המיוחדת. עד מתי אנחנו נוכל להיות במצב כזה שזה עלול להתפרץ? עד שימצא כוח אלוקי מחזיק ומאיר מחשקים לנצח. זאת אומרת, עד שהרע,
המצוי בעומקי ההוויה ובעומקי המציאות ובעומקי נפש האדם יתוקן. אבל עד שהוא לא יתוקן לגמרי, גם אם בסך הכל בני אדם הם מתנהלים בצורה מוסרית, עדיין יש אפשרויות יש אפשרות שבתנאים מסוימים הרע הפנימי הזה יתפרץ. והראיה, דרך אגב, היום אנחנו נמצאים אחרי השואה, כשחושבים על השואה, איך קרה דבר כזה בכלל, איך יכול להיות שיקרה דבר כזה, בעמים שהם מדברים על מוסר ופילוסופיה והתפתחות של תרבות והשכלה. אז ההסבר הזה זה הדברים שכותב פה הרב, שאנחנו צריכים לדעת שאף על פי שהאנושות עברה כברת דרך ארוכה של תיקון, עדיין הרע נמצא בפנים כן, לא נמצא בעוצמה גדולה כמו שהיה בעבר, אבל הוא נמצא. וכיוון שהוא נמצא, אז בתנאים מסוימים הוא גם יכול להתפרץ החוצה. כן, וזה מה שראינו לנגד עינינו בדורותינו בשואה הנוראית. איך רוע בלתי נתפס יכול להיות קיים גם בעמים שהם מאוד מתורבתים ועברו כברת דרך ארוכה של התפתחות. והראיה על אפשרות מהפכה היסטורית בדעה מוסרית עם רעידת אבשלום. כן, זאת אומרת, הראיה שיש תהליכים כאלה של, של מציאות שהיא באופן כללי מתוקנת, אבל אף על פי כן יש מצב שנוצר מהפך של איזשהו רע פנימי שיוצא החוצה. כלום יש בן שמורד באביו, שהוא חוץ לטבע ויושר. זאת אומרת, הרי בן ואביו זה יש יחסי נאמנות, יש רצון הדדי של הטבה. אז הנה, בכל אופן, יש מצבים שאף על פי שטבע העולם הוא מתנהל בצורה מסוימת, יש מצבים שהרוע יוצא החוצה ויוצר היפוך סדרים של המציאות של הבן שמורד באביו. כך יכול להיות את המציאות הזאת של גוג ומגוג. ויותר יגדל הפלא על העם הגדול, איך יימשך אחר מקרה מרגיז לב ומהופך מסדרי המוסר הטבעיים כמוהו. מרגיז הכוונה מחריד. כן, לא במובן של פחד, אלא במובן של מזעזע. כן, מזעזע את הלב ומהפך את הסדרים. אלא אהבה. זאת אומרת, כמו שאנחנו רואים ביחס לאבשלום, יש מציאות כזאת שיש רוע שיוצא החוצה ומהפך את הסדר. ובשעה שהייתה מהפכה כזאת מצויה, נמצאו כל הסיבות ששלטו על הרעיונות שאנחנו משתוממים על זה, איך נהייתה כזאת. כן, זאת אומרת, אתה קורא את הפרקים האלו בספר שמואל על המציאות הזאת של אבשלום ומרדו, אז אתה משתומם, איך דבר כזה קורה? החלם היא אבא. זאת אומרת, כך גם יכול להיות מצב שאף על פי שהאנושות היא יחסית מתוקנת ובני אדם מתנהלים באופן עקרוני על פי עקרונות של מוסר ויושר, ואף על פי כן הרע שעדיין מצוי במידה לא מבוטלת בעמקי נפש האדם, כשיש תהליכים כאלה אחרים הוא עלול להתפרץ החוצה. שאחרי ההתאזרחות של המושג האלוהי בעולם על ידי ישראל, בכל זאת, כל זמן שלא בתארתו לגמרי ולא נשען על היסוד המבורך של עבדותן של ישראל ונצחיותן, הוא רפה ועומד להתמוטט. עד שיתמוטט באמת. כן, שזה התופעה הזאת של המלחמה הזאת. והסתערו רוחות רבות ורעות להפיצו, עד שישכנו לאנושות מוכרח לבוא בהשלמתו, על ידי גילוי יד השם ובחירתו בישראל, כאשר היה בתחנת ההופעה האלוהית. זאת אומרת, הניצחון במלחמת גוג ומגוג, הניצחון של ישראל, הוא יהיה ניצחון שיהיה בולט שיד השם עשתה זאת. זאת אומרת, זה לא איזשהו מהלך של מלחמה ש... התוצאות הסופיות שלו לא ברורות באופן חד משמעי שמדובר בתהליך אלוהי, אלא יהיה ברור לבני אדם שהתהליך הזה היה תהליך אלוהי. שעל זה נשמח, השם אמר אליי, בני אתה, אני היום ילידיתיך. כן, זה הפתוקים שם בספר תהילים, בפרק ב' שעוסק בפרק גוג ומגוג, שמהלך הסוף החותמת יהיה כמהלך ההתחלה והפתיחה של האור האלוהי. כן, כמו הלידה של עם ישראל. אנחנו עוסקים בפרשיות של יציאת מצרים, בקריאה פרשת השבוע, כמו שהלידה של עם ישראל הייתה תהליך אלוהי, שכל מי שראה וכל מי שהיה נוכח וגם היסטורית,
אין לו פרשנות אחרת חוץ מיד השם. כך גם אותו תהליך של ניצחון, של מלחמת גוג ומגוג, שעם ישראל, שהאמת הזו תנצח, זה יהיה ברור שמדובר הוא בתהליך אלוהי. וההיסטוריה בכל גווניה תיתן עדותה על הצורך הגדול שיהיה בזה, ליישב דעתן של בני אדם ולהאירן באור אמת וקיים לעד. זאת אומרת, הצורך בדבר הזה הוא כמו שדיברנו, שכל זמן שאין תיקון פנימי של ההרה שמצוי ברוח האדם, הדברים עלולים להתפרץ החוצה בצורה השלילית הזו, באופן הזה שגורם לרע, כן, לבוא לידי ביטוי בצורה יוצאת מגדר הרגיל, בלתי נתפסת יחסית לתיקון שכבר מצוי בצד החיצוני של החיים. זה מה שההיסטוריה מלמדת אותנו, ולכן צריך את יד השם כדי לגרום להשתנות פנימית יותר, של תיקון הרע מתוכיות נפש האדם. הלאה, אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן רבי שמעון חי, מה דכתיב? פיה פתחה בחוכמה, בתורת חסד על לשונה, כנגד מי אמר שלמה מקרא זה? לא אמרו, כנגד דוד אביו, שדר בחמישה עולמות, ואמר שירה. דר בימי אמו, אמר שירה. לא כשהוא היה בימי אמו, הכוונה היא, אמר שירה, אחר כך על המציאות של הדיור בימי אמו, שנאמר ברכי נפשי את השם, וכל קרבה את שם קודשו. יצא לאוויר העולם, מסתכל בקרוב מהזאת, אמר שירה, שנאמר ברוך השם מלאכיו, גיברו כך וזה דברו, נשמר כל דברו, ברוך השם כל צבעיו. ינק משתי אמו, ונסתכל בדדיה, ואמר שירה, שנאמר ברכי נפשי את השם, ותקחי כל גמוליו. מהי כל גמוליו? אמר רבי אבאו, שעשה לדדים במקום בינה. תאמר מהי, אמר רבי יהודה, כדי שלא יסתכל במקום ערווה. אבת אמר, כדי שלא ינק במקום התינופת. ראה במפלטן של רשעים, ואמר שירה, שנאמר איתמו חטאים מן הארץ, רשעים עוד אינם, ברכי נפשי את השם, הללויה. להסתכל ביום המיטה, ואמר שירה, שנאמר ברכי נפשי את השם, השם אלוהי גדלת מאוד ועוד והדר לבשת. מה היום שבד על יום המיטה נאמר? אמר רבא הרב שילה מספר דבר, ונכתיב תסיר פניך יבלון, תוסף רוחם יגבעון, ואל עפרה משובון. רב שימי, ברוק ואמר רב עקוב, אבא שכח, טוב, נעצור כאן. זה מספיק בשביל הפסקאות שאנחנו עוסקים בהן, למרות שזה מעניין עניין באותו עניין. אומר הרב פסקה קוף זין, אמר רבי יוחנן משום רשב"י, מה דכתיב פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד הלשונה, כנגד מי אמר שלמה מקרא זה, ואמר כנגד דוד אביו שדר בחמישה עולמות ואמר שירה. שני דברים ישנם הדרושים לשלמות האדם, השכל והרגש. כן, אנחנו יודעים שהשכל והרגש זה כוחות מרכזיים שנמצאים באדם, השכל והרגשות. כן, אפשר לומר הרגש ככוח מרכזי בתוך המציאות של הרגש, זה הרצון בעצם. אפשר לקרוא לזה השכל והרצון. מקור השכל הוא הידיעה המופתית והחוכמה הלימודית והניסיונית שדבר אין לה עם רגשי הלב. זאת אומרת, השכל למעשה מתפתח כתוצאה מהחוכמה, והרב קורא לזה חוכמה לימודית וניסיונית. כן, חוכמה לימודית זה שאדם לומד. אתה יושב בבית המדרש ומברר, זה נקרא חוכמה לימודית. חוכמה ניסיונית, הכוונה היא שאדם מתוך המהלך של החיים מתבררים בו כל מיני דברים. זה חוכמה ניסיונית. זה לא דווקא בגלל שהוא ישב ולמד עכשיו נושא מסוים, אלא מהלך החיים של האדם מלמד אותו. הניסיון מלמד את האדם. כמובן, ההתפתחויות הללו של התובנות בין אלו שבאות באופן של לימוד ישיר, בין באלו שבאות מתוך הניסיון, דבר אין לה עם רגשי הלב. התהליכים האלו הם תהליכים שכליים. הם מתרחשים בשכל של האדם. בוודאי משפיע גם על הרגש, אבל התהליך של התובנות הוא תהליך שכלי. והרגש מוצאו מכוח המדמה, והתגברות הכוח הפיוטי שבנפש האדם, בהרגישה את הנשגב. עד שתכלית מעלתה היא אהבת שם השם יתברך. זאת אומרת, הרגש למעשה מושפע מהדמיון, לא מהשכל. מהדמיון שיש בו את הקליטה של המציאות, באופן שזה יוצר באדם את התחושה של ההרגשה. ודרך הרגש, אז נוצר לאדם קישור אל האמת.
הקישור אל האמת דרך הרגש, מדרגה הגבוהה שלו, זה הקישור של האדם אל האידיאלים הגדולים. אין אהבת השם, אהבת האידיאל. כן. אז למה יש שתי כוחות שעובדים יכולים לעבוד כאילו לבד? מספיק לבד. הם באותה נפש, אז ודאי שיש סינכרון והשפעה הדדית. אבל הם קוראים, זה שני תהליכים שונים. והדלת של הכניסה של הרגש זה רק דרך הדמיון, חייב לעבוד לפה. זה הדבר המרכזי, איפה הרגש נמצא? אני לא מדברים מהרגשות של חושים. הרגשות, מה שאתה קורא להרגיש, שנאה, אהבה, פחד, גבורה, כל הרגשות הללו הן נמצאות בהשפעה של המדמה. זה מדמה ומתעורר, כן, גם מתעורר הוא קשור לזה. גם הרצון קשור לעולם הרגשי. אבל כן, התחושות הללו הן תחושות שהן באות כתוצאה מהכוח של הדמיון. עכשיו, השכל ודאי משפיע. כמו שהרגש משפיע על השכל, גם השכל משפיע על הרגש. אבל התופעה, ההתרחשות שלה, אם אני בא לסמן איפה מתרחשת בנפש, היא לא מתרחשת בשכל, היא מתרחשת בסביבת הדמיון והשפעותיו. אז המדרגה הגבוהה ברגש זה אהבת השם. אהבת השם זה אהבת האידיאל, אהבת השלימות. והנה על פי רוב אלה שני הכוחות הנפלאים, הם מעיקים זה על זה. זאת אומרת, יש לפעמים סתירות ביניהם. כי בהיות השכל טרוד בקיבוץ ידיעותיו הקרות, כן, כך הוא קורא לתהליך השכלי קר, כן, אין בו תחום של הרגש. להעביר חשבון את כל הנעשה, אין הרגש ער להתגעגע בעומק השתפכות הנפש של הקדוש והמרומם. זאת אומרת, בשעה שאדם עסוק בתהליך שכלי, אז התהליך השכלי הוא שונה מהתהליך של הרגש, כן? אפשר לקרוא לזה קור וחום. אז האדם לא פנוי לתחושות של הרגש המתלהב. ובשעה שהלב מתלהב לרגשי קודש, לא יוכל כוח השופט השכלי לפעול, נכון? כשאדם נמצא באיזה מין מצב של סערת רגשות. אז השכל שלו לא דומיננטי, כן? הוא לא יכול ליצור יצירות שכליות עכשיו, מתוך המצב הזה של סערת הרגשות שממלאת אותו. זה בדרך כלל, זה ככה. אמנם אנשים מצוינים נמצאים שבאים השתלמו שני הכוחות בשתלמותם. יכירו את הידיעה האמיתית על פי השכל והקשר וניסיונותיו, ומזה תיוולד להם בשלמות הרגשת ההוד שיש במעשה האלוהים, שיסודה היא אהבת השם הבאה מהכרה נפלאה באהבתו וחסדה. זאת אומרת, אבל יש אפשרות לאדם ששני העניינים הללו יזינו זה את זה. זאת אומרת שמתוך הדעת, מתוך השכל, אז נולד הרגש של האהבה. כלומר, מתוך הדעת את האלוקים, בשכל אז נוצר הקישור של ההרגשה. ואז זה אהבת השם שהיא אהבה מאוד טהורה. כן, זה לא איזשהו רגש שקרוב אל החומר, זה רגש שנוצר כתוצאה מההשפעה של הטהרה השכלית. על כן אמר, פיה פתחה בחוכמה, שההתחלה לעולם צריכה להיות בחוכמה, בכוח השופט, והעמלה של הידיעה האמיתית ומתבואת החוכמה. כן? זאת אומרת, תמיד התחלת התהליכים הרוחניים, לפחות מבחינת השליטה שלנו, צריכה להתחיל מהשכל, כן? מהדעת. ולכן לימוד תורה זה דבר מאוד מרכזי, כי זה דבר שמשכלל את הדעת. ומתוך כך, אחר כך תורת חסד הלשונה. רגשי נועם, רגשי קודש, ומי מצילו בתוקף העוז התקפסות הידיעה והכרה, ויהיה לידי רגש נשגב? בדוד, נעים זמרות ישראל. שלא הסתפק בשירתו לקחת הרגשות שטחיות מהעניינים הגלויים בראשית ההשקפה. זאת אומרת, דוד המלך, את ההרגשות שלו, הוא לא בנה על פי איזשהו רגש שטחי, אלא על פי רגש שבא מתוך דעת. כי אם דר בחמישה עולמות, מה פירוש דר בחמישה עולמות? להתבונן בחוכמה רבה את כל מעשי השם והנהגתו, את האדם מראשית יצירתו, זה ממאימו, ועד יומו האחרון ועד בכלל, כן, זה מה שראינו בהמשך שהוא הסתכל על יום המיטה, וההתבוננות הזאת הולידה בו את ההרגשות. אז זה הרגשות שבאות כתוצאה מההתבוננות של השכל. עד שהתנסה לתעודת נשמת האדם העליונה נשארת במות הגבייה. כן, עד שדוד המלך התבונן על הנשמה של האדם שנפרדת מן הגוף, רגש כזה אינו בא ממקור רגש טבעי פשוט. אלו הרגשות ספונטניות כאלו שקרובות אל הצד המעשי, כי אם אחרי עמל וידיעה עמוקה. הוא חיבור של תורת חסד שמנה תוצאות לרגש ושירה.
היא מקור חוכמה. לדעת להבין בחשבון את משטר המעשים שעליהם הרגש בנוי. זאת אומרת, זה תורת חסד. תורת חסד זה שכליות. תורה. אבל זה שכליות שהיא לא איזשהו שכל פילוסופי מנותק מהרצון הטוב של האדם. זה שכל שהוא קשור אל הרצון הטוב של האדם, שהוא מעמיק את הרצון הטוב, שהוא מעצים את הרצון הטוב וגם מביא לפעולות ולמעשים הטובים. זה הייתה מדרגתו של דוד, ואלה גם שירתו. לא הייתה רגש פשוט, אלא הייתה הרגשה שבאה כתוצאה מעומק הדעת. זאת אומרת, דרך השכל הוא הגיע לרגש, כמובן הוא בירר לעצמו, לא יודע. הוא בירר, ואז נוצר בינו לבין המושג קישור. אז דרך השכל הגיע לרגש, כאילו, בעצם. השכל מתאר את הרגש, השכל יוצא לך את הקישור אל האמת. מתוך ככה, גם הרגשה היא...